ותודה שהצטרפתם אלינו למהדורה הפותחת של חדשות תמ"א 38 בכלכליסט TV. הזירה המובילה, העדכנית והמרכזית לכל המידע והעדכונים בתחום החם ביותר בשוק הנדלן הישראלי. בכל מהדורה נערך אצלנו באולפן יזמים ואנשי מקצוע מובילים בתחום. אתם הגולשים בבית יכולים להפנות אלינו שאלות ואלו יזכו למענה אצלנו באולפן. בנוסף, נערוך לכם היכרות עם מושגים ותהליכים שונים מעולם התמ"א 38, שיתנו לכם כלים ממשיים לקידום פרויקט אצלכם בבניין. יחד עם שותפתי עורכת הדין אפרת חינית, לא נותיר ולו אבן אחת בלתי הפוכה בדרך להיכרות המלאה שלכם עם תמ"א 38. וכעת לכותרות החמות של חודש נובמבר. כבר בתחילת החודש פורסמה החלטת מועצת מנהל מקרקעי ישראל ברשות שר הבינוי והשיכון אריאל אטיאס להקצות מגרשי השלמה ליזמים בהליך של מכרז או פטור ממכרז, וזאת במטרה לשפר את הכדאיות הכלכלית בקרקעות המיועדות להתחדשות עירונית ולפרויקטים של תמ"א 38. לאחר כארבעה חודשים ממועד אישורו של התיקון השלישי לתמ"א 38, אשר התיר תוספת של עד 2.5 קומות, עיריית תל אביב השאירה את אדישותה לנושא מאחור ואישרה תוכנית מהפכנית בעיר, שתאפשר תוספת של עד 2.5 קומות בפרויקטים של תמ"א 38 כמעט בכל רחבי העיר תל אביב. בשעה שמאות אלפי אזרחים נאלצו לתפוס מחסה בחדרי מדרגות במהלך מבצע עמוד ענן, התברר כי לא ניתן להתעלם עוד מחשיבות הוספת חדרי ממד לדירות ישנות, כצעד הכרחי להצלת חיי אדם. כעת נותר רק לקוות כי ההחלטות אכן ייושמו בפועל בשטח, ושסוף סוף נראה את תמ"א 38 זוכה לכבוד לא היא ראויה מזה כשבע שנים. בנושא זה של הוספת חדר ממד לדירות בבניינים ישנים, אנחנו שמחות לארח את מר יוסי חסון, מנכ"ל החברה לחיזוק מבנים. שלום יוסי. היי. בהקשר הזה הייתי רוצה לשאול אותך מה הקשר בין תוכנית תמ"א 38, שכולם מכירים אותה כאמצעי לחיזוק מבנים נגד רעידות אדמה, לבין הנושא של תוספות ממדים. כאן חשוב לזכור שיש בעצם ליזם מוטיבציה מדהימה ורווחית. להוסיף ממדים לדיירים, משלושה טעמים. טעם ראשון הוא שאם אנחנו בונים ממדים, אז הממדים משמשים כחלק מעמוד התווך של החיזוק של הבניין, ובעצם זה חלק מהקונסטרוקציה החיזוקית של המבנה על מנת שיעמוד ברעידות אדמה. זה פעם אחת. פעם שנייה, הממדים שאנחנו בונים, אמנם אנחנו בונים אותם גם לדיירים הקיימים, וזה עולה לנו כסף, אבל השטח הנוסף שאנחנו מקבלים בממדים מעל, הוא שטח שאנחנו מוכרים אותו במסגרת היחידות דיור החדשות. וגם כאן חשוב להזכיר שהיזם מרוויח מכך. והנקודה השלישית היא בעצם שהדירות החדשות בפרויקט מחויבות שיהיו להם ממדים. ואם היזם לא בונה ממדים, אז עלות יצירת הממדים ביחידות החדשות היא מאוד גבוהה. וזה שוב עלות שהיזם יישא. אז אם אני מקצר, ליזם יש מוטיבציה מאוד גבוהה בפרויקט תמ"א 38, להוסיף ממדים גם לדיירים הקיימים וגם לדיירים החדשים. יוסי, אז אני מבינה מהתשובה שלך שזה באמת האינטרס של כולם, ככה שיהיה ממד לבניין. ואני גם מבינה שלא לכל בניין ניתן להוסיף ממד. אם כך, מה עושים בסיטואציה הזו? כשאנחנו בוחנים בניין לדעת האם ניתן או לא ניתן להוסיף ממדים, ההתייחסות שלנו היא לא כלכלית, ההתייחסות שלנו היא תכנונית. האם ניתן במסגרת קווי הבניין וקווי התמ"א, להוסיף ממדים כחלק מהפרויקט של חיזוק הבניין. התשובה היא תכנונית ולא כלכלית. האם אתם בחברה לחיזוק מבנים הרגשתם בעלייה גוברת של פניות מאז מבצע עמוד ענן? והאם באופן כללי יש יותר דגש על ההטבה של הממד מאשר הטבות אחרות? אז אין ספק שכן. אני חייב להדגיש שבפרויקטים שאני מתעסק בהם, שנחתמו לאחרונה בשבועות האחרונים, ישנו דגש חזק על נושא הממדים, איפה יהיה הממד ואיזה מיגון יהיה בממד ומתי ואיך ולמה ואיפה הדלת ומאיפה נכנסים, אין לכך בכלל ספק. אם כי צריך לקחת בחשבון שהדיירים גם בהחלט דואגים לעצמם לסל ההטבות האחר. יוסי, תודה רבה, אנחנו מודות לך, אני מקווה שכולנו נמשיך להתחזק גם בתחום של התמ"א, תודה רבה. תודה רבה לכם.
דנו קודם יחד עם מר יוסי חסון בנושא של הוספת ממדים והיתרון שבמימוש פרויקט תמ"א 38 בהקשר הזה. אבל זו שאלה שרלוונטית למעשה לבניין בו התקבלה כבר החלטה על קידום פרויקט תמ"א 38. אני הייתי רוצה דווקא שנחזור אחורנית בזמן לשלב שבו בעלי הדירות רק מגששים על קידום פרויקט תמ"א 38. בהקשר הזה נמצאת איתנו על הקו שרון. שרון, מה שאלתך בבקשה? שלום אפרת ומאזי, השאלה שלי היא מה הדבר הראשון שצריך לעשות בשביל לקדם את הפרויקט תמ"א 38 וגם מה הטיפ הכי חשוב שאפשר לתת לבעלי דירות בתהליך תמ"א 38. תודה רבה שרון, השאלה שלך היא שאלה מצוינת והתשובה תמונה במילה היכרות וההיכרות הזאת היא היכרות כפולה. ההיכרות הראשונה היא ההיכרות הפנימית בין בעלי הדירות. חשוב מאוד להבין שפרויקט תמ"א 38 זה פרויקט של מספר שותפים ביחד. אלו השכנים שלנו בבניין המגורים. ההיכרות הנוספת שצריכה להתבצע כבר מההתחלה, זאת היכרות מקרוב עם תמ"א 38 עצמה. להבין מה התוכנית אומרת בדיוק, לא רק משמועות או מדברים שסיפרו לנו, אלא באמת באופן בלתי אמצעי מהחוק עצמו, או ממישהו גורם שלישי שיכול לסייע עם זה. לגבי ההיכרות הפנימית בין בעלי הדירות, מומלץ קודם כל לכנס איזושהי פגישה, וממש שאנשים יציגו את עצמם ויספרו מי הם. בבניינים רבים אנשים לא מכירים את כל השכנים שלהם, ובנוסף לשמוע את המחשבות של אנשים על התוכנית, וגם איזה דברים הם חוששים מהם, להציף כמה שיותר מהר, כל מיני תהיות על הנושא. את המפגש הזה אפשר לעשות באופן עצמאי, או שאם מדובר בבניין שיש בו היסטוריה של סכסוכי שכנים או טיפה מתחים, אפשר להביא גורם ניטרלי, מפשר ומגשר, שיעזור בחיבור הזה. זה יכול להיות איש מקצוע שמתעסק בתחום, מאחת החברות היזמיות, שמאי או מהנדס, אפילו מגשר לצורך העניין, או כל גורם מקצועי אחר. אותו דבר נכון גם לגבי ההיכרות עם התוכנית. אתם יכולים להחליט, בעלי הדירות, אם יש מישהו מביניכם שיכול ללמוד את החומר מקרוב, או גם לעזר בשירותים של גורם חיצוני. אז ההתחלה באמת המוצלחת תמונה במושג ההיכרות, גם בינינו כשותפי הפרויקט וגם עם החוק עצמו. תודה רבה שרון על השאלה שלך. לעתים אנחנו שוכחים שתמ"א 38 נולדה לעולם להשגת מטרה אחת עיקרית וחשובה, חיזוק מבנה המגורים כנגד רעידת אדמה. אך מהו בדיוק אותו חיזוק, ואיך יודעים אם בניין מסוים נבנה באופן מחוזק לכתחילה, או שהוא איננו נחשב כמחוזק? נא הכירו את תקן ישראלי 413 ותקן ישראלי 2413. תקן ישראלי 413 הוא התכן הקובע עמידות מבנים ברעידות אדמה. תקן ישראלי 2413 כולל הנחיות להערכת מבנים קיימים ברעידות אדמה ולחיזוקם. התקן מתייחס לשני נושאים עיקריים. דבר ראשון, הערכת עמידותם הצפויה של מבנים קיימים ברעידת אדמה. ובנוסף, אופני החיזוק למבנים קיימים לשם עמידותם ברעידות אדמה. עד כאן להפעם, אנו מודות לכם שהצטרפתם אלינו לחדשות תמ"א 38 בכלכליסט TV. עד למהדורה הבאה נאחל לכולנו המשך חודש שקט, רגוע ומחוזק.